האטרקציה המוטורית הגדולה ביותר בארץ, תערוכת אוטומוטור, נפתחה הבוקר בגני התערוכה וסחפה אליה הורים וילדים מכל רחבי הארץ. רפי ברבירו שלנו הגיע לפתיחה. המקה של עולם המכוניות בישראל, האוטומוטור, אם תרצו לונה פארק למבוגרים, רק שכאן מותר רק להסתכל. ואני כאן עם שני הילדים, עם אחיין שלי, עם החברה. אנחנו משלבים את זה עם בילוי משפחתי, זה גם חג. אז למה בכל זאת להגיע לגני התערוכה ולרייר על מכוניות דוממות? אין כל כך מבחר בארץ של תערוכות ברמה הזאת ובמבחר הזה, ובסופו של הפסח ילדים הם מצפים לאיזושהי אטרקציה ככה משמעותית, ובנים, כמו שאתה יודע, מאוד אוהבים מכוניות. כשאתה בא לראות מכונית, מה השיקולים שלך בקניית רכב? זה תלוי לפי המראה, דווקא האוטו הזה מאוד יפה. רציתי לקנות כזה אחד בעתיד. אגב, התענוג יעלה לכם 90 שקלים. השאלה, אם יש תמורה. יש פה מכוניות מאוד יפות, אבל אני לא חושבת שזה שווה את המחיר הזה. אני חושבת שמנסים נורא לפאר את המקום ולעשות מנו, למשוך בעיקר גברים. וכדי למשוך את תשומת לב הגברים, הביאו גם כוח עזר שיסביר ויענה על שאלות הלקוחות הפוטנציאליים. תכלס, את לא יודעת כלום על הרכב הזה, נכון? פחות או יותר. מה נפח מנוע? פחות או יותר? פחות. מה המהירות המקסימלית של האוטו? אין לי מושג. מ-0 ל-100? אני לא יודעת. כמה זה עולה? כמה כוחות סוס? מה הספק מנוע? מה התפקיד שלך? דוגמנית. טוב, בואו נסגור רק על חיוך וליטוף המכונית. אז אתה קונה או לא? לא קונה, מה? סתם כאילו משחק במכונית. יש כאן מותגים שלא נמכרים בארץ, ולי לא תהיה את הזכות להיות בפרארי פעם, אז אולי סוף סוף אני אוכל להיכנס לאחד כזה. גולת הכותרת בתערוכה הן כמובן מכוניות הפרארי והמזרטי, אך אותן אי אפשר אפילו להריח. שילמנו 90 שקל ואנחנו עדיין לא יכולים להריח את המכונית. אין מה לעשות, צריך שיצאו לנו קצת העיניים. וזהו, בשביל זה באנו, שיצאו העיניים. אז בפרארי אולי לא תחזרו הביתה ותיאלצו להסתפק ברכב קומפקטי. אבל ממש קומפקטי.